ערב שבת פרשת בלק. איפה רב שמואל? אם רב שמואל לא פה, אנחנו לא מדברים בכלל. טוב, רבותיי, יש מדינה שנקראת הולנד. שמעתם על הולנד? יש בהולנד עיר שנקרא רוטרדם. ברוטרדם יש מרכז כמעט בינלאומי למחקר המוח. ועשו מחקר המוח. לקחו לך 10 אנשים, או יותר מזה אפילו, אבל אנחנו רק נביא כמה אנשים, ושאלו אותם שאלה פשוטה, כמה זה 2 ועוד 2? שאלו עקרת בית, אמרה זה 4. שאלו יולדת, מי ילדת? היא אמרה, זה רביעייה. בסדר? שאלו בן אדם של מחשבים, הוא אומר, צריך להריץ את התוכנה, לבדוק איך זה יוצא 100%. שאלו את הרואה חשבון, אז הוא שואל, תראה, אני לא יודע אם זה הוצאות, זה הכנסות, או שאלו פילוסוף, ישאל אותך זה אנשים או זה עצמים. שאלו פיזיקאי, אומר, תשמע, אם יש 2 טיפות מים ועוד 2 טיפות מים, תחבר אותם ביחד, זה יוצא טיפה אחת, מה אתה רוצה? שאלו אחד שעובד בבנק, אגיד לך 2 ועוד 2, תוריד את העמלה, אז יוצא 3. עד שמגיעים לעורך דין, הגיעו לעורך דין, אמרו לו, ידידי היקר, כמה זה 2 ועוד 2? אז העורך דין אומר, סליחה, בוא הנה, תשב פה רגע, קם, נועל את הדלת, מוריד את התריצים, מעמעם את החלון, ושואל, בינינו, כמה אתה רוצה שזה יהיה? ונסדר את הדבר. זה מה שנקרא, בן אדם קנה לעצמו מידה. מה הכוונה בן אדם קנה לעצמו מידה? רבותיי, כולנו רוצים לדעת את כל התורה כולה, אבל אם בן אדם שלומד את כל התורה כולה, שוכב רגל על רגל, ושותה כמובן טקילה, שזה דבר מאוד חשוב, ומעשן סיגר, וכל החיים טובים, אין בעיה. יהיה לו חיים מצוינים, אבל שס בחיים הוא לא ידע בדבר כזה. גמרנו. אומר, תדע לך דבר אחד. זה לא נקרא רצון. אומר, צדק הכהן בלובלין, הוא כותב ככה, שהחשק יש כוח כשמשתוקק. זאת אומרת, כל מה שבן אדם מתחשק לו לעשות, כשהוא באמת רוצה לעשות את זה, הוא יעשה את זה, פשוטו כמשמעו. שימו לב בדבר כזה. יש דבר שנקרא קרן לייזר. מה זה קרן לייזר? אתה יודע, אתם מכירים את האורות הכחולים והאפורים והירוקים האלה? רבותיי, קרן לייזר זה אור מרוכז. אתה יודע מה, תעזבו קרן לייזר. היינו בתלמוד תורה פעם, היינו ילדים, אתם זוכרים? לפני לא הרבה זמן, לפני 50 שנה, לא הרבה זמן. ישבנו בתלמוד תורה, ופתאום הגיע, היה יום דווקא די חם, די נחמד, וכולם אמרו, איזה חום יש. מגיע ילד עם זכוכית מגדלת. שם את זה על נייר, מרכז את השמש, ומה קורה? נשרף. אומר, תדע לך, ידידי היקר, זה אותו אור, שום דבר לא השתנה. השמש נשארה אותו דבר, רק זה האור של שמש יותר מרוכז. זה יותר חזק אם בן אדם מרכז את הדבר, זה יותר חזק ממחשבה טובה, מחשבה מהירה, הכל! אומר, תדע לך, כשאתה מרכז משהו, זה גומר את הכל. יש, אנחנו יודעים, לפני 4-5 שנים, גילו, יש להיט חדש, זה היה, אני לא אשכח את זה, זה היה ברדיו, דיברו על הלהיט החדש. זה להיט שמבטיח עושר, בן זוג. זה להיט שכל הדתות שבעולם השתמשו בנקודה הזאת, שצריך רק לדעת איך עושים את זה. וכמובן, מכרו לך גם את הספר וגם את הסרט ב-$69.90, ואותו בן אדם שעשה את זה כנראה נהיה מיליארדר. וחילת זה כולם, מה באמת היה הסוד של כל העולם, איך כולם יכולים להצליח במה שרואים. ובעצם מה הלהיט החדש אומר לנו? אומר לנו, כל שבא לחייך, אתה מושך על סמך הציור בראשך. שימו לב, אם אתה באמת רוצה משהו, ויש לך ציור בראש שלך, אתה תקבל את זה. אני לא אשכח את זה, שאשתי שתהיה בריאה, הגיע פעם אחת לאיזה מקום, ועשו שם הגרלה. והיא הייתה בטרנד הזה, היא אמרת, אני זוכה בהגרלה הזאת. אתה יודע מה היה הסיפור באמת? עשו הגרלה, ויצא מספר, והמספר שלה זה לא יצא. צעקו את המספר, מסתבר שזאת שהייתה שם, הלכה. הלכה, לקחו עוד מספר, ואשתי זכתה בזה. היא אומרת, תראה מה זה. אני אמרתי, אני בתחילת, אני רציתי לזכות בחגורת הפלפים האלה, או משהו כזה, משהו פסיכולוגי וזה. הוא אומרת, אני החלטתי שאני זוכה בדבר. תדע לך, התשוקה והמחשבה של הבן אדם, נותן לבן אדם הכל רבותיי. תדעו לכם דבר אחד פשוט. חזל התייחסו לזה בצורה קצת שונה. מה חזל אומרת? אומרת הגמרא שבדרך שאתה רוצה, שאדם רוצה ללך בה, מוליכים אותו. עכשיו, בכל לספר לך את הסיפור של הגמרא, יש את המשגיח
של קמיניץ. קמיניץ זה היה בחוב יחזקאל, אם אני לא טועה זה עדיין בחוב יחזקאל, נכון? זה רק הבניינים, התלמוד תורה עבר למקום אחר. קיצר, רב מוישה אהרון שטרן, זצ"ל או זכרונו לברכה, הוא חי עדיין? מוישה אהרון שטרן, קראתי ספר קצת ישן, יכול להיות שהוא כבר נפטר מן העולם, היה יהודי מבוגר. הבן אדם הזה סיפר שהוא היה ילד קטן, והוא נהיה חולה באיזו מחלה מאוד מאוד, מאוד קשה, וכמובן אבא שלו הלך לטובי הרופאים כדי לעורר אותו, אגב הוא גדל בארצות הברית בכלל, זה עוד דבר שצריכים לזכור את זה, ואבא שלו הלך לכל טובי הרופאים, וגם הלך כל מיני תלמידי חכמים שהתפללו עליו, וזה ולא נראה שהצליח. יום אחד אבא שלו ניגש אליו ואומר לו, אבא מוישה אהרון, יש לנו בעיה קטנה, הרופאים עושים את עבודת הרפואה, כל הרבנים מתפללים, אבל מה אתה מקבל על עצמך? הוא אומר, מה אתה רוצה שאני אקבל? הוא אומר, תקבל על עצמך משהו שתוכל להחזיק אותו כל החיים. חושב, אומר, אבא, מה באמת אתה רוצה שאני אקבל? הוא אומר, תקבל, אתה יכול לקבל על עצמך שתיפל לכל החיים שלך במניין? הוא אומר לו, כן, אני מקבל על עצמי את זה. והבן אדם הזה עברי. טוב, לאט לאט הבן אדם הזה גדל, הגיע לארץ ישראל, למד בתקופה מסוימת, גם בקמיניץ למד שם, ושהבית מדרש שהתפוצץ, נהיה גדול, רצו שייסע לארצות הברית למקום שלו, ויאסוף כסף. אז הוא אומר, בסדר, הולך לסוכן נסיעות, בזמניו לא היו קונים את זה לבד, וגם לא היית מתקשר לסוכן נסיעות, היית צריך להיות אצלו במשרד, אתה זוכר את זה? אתה צריך, ואם אתה באמת קליינט טוב, אז הוא מגיע אליך הביתה, אבל הוא חייב לראות אותך. הקיצר, הולך לסוכן נסיעות, ואמר להם, חבר'ה, אני צריך לנסוע לארצות הברית, אמרו לו, אין בעיה, אין לך $1,000 וכו'. אומר, לא, אתם לא מבינים, אני צריך להתפלל שחרית, מנחה וערבית במניין. אמרו לו, אדוני, זה סוכנות נסיעות, אנחנו לא מתעסקים עם המניינים. אמרו, טוב, אז אני מבטל את הנסיעה, אני לא נוסע. מישהו אמר, כבוד הרב, יש לי רעיון מצוין. מה הרעיון? אנחנו נטיס אותך דרך אמסטרדם, באמסטרדם תתפלל שחרית, משם תמשיך הלאה לארצות הברית. אמרו, וואלה, רעיון מצוין. עשו תחנה באמסטרדם, הבן אדם נוחת באמסטרדם, כמובן המזוודות עוברות למטוס למטוס, והוא את התפילה שלו השאיר ביד, יוצא החוצה, ועומד שם על הכביש הראשי, ריבונו של עולם, השדה תעופה שמה, היא מחוץ לעיר. מסתכל ימינה ושמאלה, פתאום עצר מכונית, אמר לו, סליחה הרב, לאן אתה צריך להגיע? אומר, אני מחפש מניין. אומר, אין בעיה, תבוא. הוא נכנס לאוטו, הוא נוסע, הגיע לתוך העיר רבע שעה משמה, הגיע לאיזה דירה, פותח את הדלת, 8 אנשים מחכים, הוא עד 9, אני אסירי. אומר, תראו מה זה, 8 אנשים כבר מחכים, לשיעי שיגיע, ואין להם אסירי, ואני הגעתי, אני הייתי אסירי, ואותו בן אדם כמובן קיים את המצווה, גם הלוך וגם חזור, יחזור אותם חזור לשדה תעופה, וכמובן, מה הוא בנה, מי שרוצה ללכת חוב יחזקאל, פינת חוב עזרא שם, את הבניין שהוא בנה, זה להסמך שוב את פיסה בכלל, בנו הבניין לא נורמלי. אומר, תדעו לכם דבר כזה, בדרך שהוא יצא החוצה ואומר, תראו מה זה, אנשים חיכו למניין, לא היה להם מניין, אני הייתי המניין שלהם, אבל הסכימו לחכות בדבר כזה. זה אני חושב להגיד בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו. אגב, אני רוצה לספר לכם סיפור, שמעון של הרבוני, אתם מכירים, נכון? שמעון של הרבוני, שמעון קצין. אז הוא היה באיזה עיר בארצות הברית, לא נעים להגיד את השם, זה נקרא וגאס, והוא היה ביחד עם בדוד שלו, חיים אביחזר. והם, חיים, יש לו שיגעון אחד, הוא חייב להתפלל במניין. אתה משמע את הציבור? זה שהוא העלה, זה היה מניין. כן? אז לא ראיתי משהו העלה. חיים חייב להתפלל. חיים אביך, גיסו, זאת אומרת, הבן דוד שלו. חיים חייב להתפלל במניין. הוא לא מינה בדבר צדיקים שהדור עובד עליהם, אבל הוא למד חד. הוא בסדר, הוא רצוי. קיצר, הם היה להם קצת מעניין במלון ובכל המקומות האלה, ופתאום הוא מסתכל מחוץ לחלון, שלא היה חלון באזור, הוא מצא את החלון, ורואה שהשמש מתחילה לשקוע. עכשיו, הם יודעים, יש להם נייר, שבנייר הזה כתוב, איפה בית חב"ד. עכשיו, הם השאירו את זה בחדר במלון, שכחו את זה, רצו למטה, וניגשים לבעלי מוניות. עכשיו, שם בעלי מוניות, זה לא כמו כאן, הלו, אני אעשה לך 5 שקל יותר בזול, אין דבר כזה. יש שורה של נהגים, יש אחד שעומד שם בהתחלה, והוא אומר, זה עכשיו התור שלך, התור שלו, אתה לא יכול ללכת למספר 2 ו-3 ולקחת המלון, אין דבר כזה. אומר, בסדר, אז בואו למלון, אמרו לו, חב"ד. אומר, where is it? איפה זה? לא יודע, חב"ד וזה. טוב, עלו בחזרה לחדר, חיפשו את הנייר, לא מצאו. זכרו את השם של הכתובת, לא זכרו שום דבר. אומר, ריבונו של עולם, זה הפעם הראשונה מהבר מצווה שאני מדלג על המניין. היא יורד למטה,
רק הגיעו לפתח של המלון, פתאום מהפתח של המלון, לא, ליד מונית עומד שם חסיד ואשתו, והם מבקשים מבעל המונית לקחת אותם לבית חב"ד. אבל הוא נתן להם כתובת מוטעת. אז הוא בא ואמר, לא, זה לא שם, זה במקום אחר. הם זכו משהו כזה. והוא שמע שיש ויכוח ביניהם איפה זה נמצא והכל. הוא אומר, לא לוקח אתכם. אז הלכו למונית אחרת, לא, זה הראשון. בסוף הגיע איזה נהג כושי, אומר, איפה שאתם צריכים, ניקח אתכם. זה דבר שנדיר לחלוטין, אין דבר כזה במקומות כאלה. לקחו, הגיע, אומר, תדע לך, בדרך שאדם רוצה ללך בה, מוליכים אותו. הגמרא במכות אומרת, מאיפה לומדים את זה? אומר לגבי התורה, מה כתוב בתורה? כתוב בתורה בפרשה של השבוע, בא המלאך לפני, זאת אומרת, בא בלעם, ואומר, אני רוצה ללכת. אומר, לא, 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 לא תלך עמהם. כשהוא התעקש ללכת, אומר הקדוש ברוך הוא, תלך עמהם. בנביא למדנו את זה, אני השם מלמדך להועין מדריכך בדרך חלק, בכתובים לומדים את זה, אם ללצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. רבותיי, אם בא בן אדם להתאמה, אז פותחים לו. מה הכוונה פותחים לו, בא להתאמה? אנחנו יודעים שלוט, הוא בא שתי הבנות שלו. עכשיו, רבותיי, הוא בא שתי הבנות שלו, אבל הוא ישן, זה לא אשמתו. אומר המהרש"ו, דבר שרצה לעשות, כן יעשה. זה דבר שהוא רצה לעשות. כמובן, הוא היה בן אדם בסדר גמור, התנהג כמו שצריך והכל, אבל הוא רצה לעשות את הדבר הזה, וזהו נגמר את זה. תדע לך דבר אחד, המלאך שדיבר עם בית יוסף, יש לו את המגיד, נכון? מי זה המגיד הזה? אז עכשיו, המלאך שלמד עם בית יוסף, הוא נוצר ממה? הוא נוצר ממעמל ובסירות נפש של בית יוסף. ולכן הוא בא ללמוד עם בית יוסף. הוא בא ללמוד אותו את הדבר כזה. אומר המהרש"א, מוליכן כפי רצונו ודעתו. עד כדי כך, הגמרא אומרת, הגמרא מביאה ביומה פי ג' שרבי מאיר היה דייק בשמה. מה זה מדקדק בשם? הוא שומע השם של בן אדם, רוצה לבדוק איזה פסוק בתורה, ורואה אם הבן אדם הזה הוא נחמד או לא נחמד. הגיעו לאיזה מקום, ובעל הבית אומר, שלום עליכם, מה שלומכם? קוראים לי קידור. היו שתי התנאים, היו איתו ביחד, ראו, אין נראה בן אדם טוב כזה, ככה עם זקן יפה והכל, הוציאו את הכסף, נתנו לו, תשמור לנו את זה. רבי מאיר החליט, אני לא מוציא את הכסף. למה? כי קידור זה ראשי תיבות, קידור תהפוכות המה, אין בהם תבונה. אני מצטער, לא יכול לתת לה את הכסף. אוקיי, אבל מה יעשה עם הכסף? שם לא היה מקומות להסתיר את זה, אז הוא יצא החוצה, ראה שם איזה קבר, חפר ליד הקבר, שם שם את הכסף וחיסה את זה. טוב, הגיע בעל הבית אליהם, והתחיל לשרת אותם בשבת, ואז אמר להם, תדע, אני חולם את אבא שלי, שהוא בא אליי, למחרת בבוקר, אני חולם את אבא ששיבה אליי בלילה, ואמר לי, תחפור ליד הקבר שלי, יש לי כסף שם. מה אתה אומר, אני אלך בקש או לא? אומר לרבי מאיר, מה פתאום אתה בקש? מה זה, זה, זה? הרי לגבי דברי חלומות, לא מעלים ולא מורידים. אבל מה הוא עשה מאותו רגע? קם, הלך לקבר של אבא שלו, התיישב ולא זז משם עד סוף היום, כדי לקבל את הכסף. אומר, רגע, אני לא מבין. ואחרי שבת, כמובן, הם הגיעו, לא רצה לתת להם את הכסף, ואז הם עשו את התרגיל עם, איך קוראים לזה? עם השפה. אבל, אומר, מה קרה? אבא שלו הגיע אליו בחלום להגיד, תיקח את הכסף ממני. אומר, אני לא מדבר על האבא שלו, מדבר עליו. הוא, בן אדם רוצה לגנוב. נותנים לו את האפשרות לגנוב עד הסוף. וזה מה שאנחנו אומרים ככה, נרמה לגבי התורה, כי צדיקים ילכו, בו, מה זה בו? בתורה. ופושעים יכשלו בו, במה? בתורה. עכשיו, סליחה. זה אותו תורה, שתי חברותות לומדים, ממתי קוראים את שמה בערבית, לומדים את כל הש"ס ביחד, כל השולחן ערוך, אחד מהם יקרא צדיק, ואחד מהם יקרא רשע, ומה זה בו? בו זה בתורה. אומר, תדע לך, התורה תמיד היא חיובית. אבל המכשלה פה, זה בבחירה, במה אתה בוחר. עד כדי כך, אתם יודעים שהיה בשנים הראשונות של הקונסרבטיבים, הרפורמים כבר אין מה לעשות, מההתחלה כבר שינו את המערכת, אבל השנים הראשונות הקונסרבטיבים, הרב הקונסרבטיבי היה יהודי שיודע ללמוד. היה ממש, אפילו רב אורתודוקסי. היה רב אורתודוקסי. אבל עשו שינויים במערכת, התורה היא לא נכונה, יש כיוון אחר שנכון, לקחו את הכיוון אחר, והיום הם בטלים ברובם לגבי כל הדברים האלה.
הגמרא אומרת לגבי הוריות, שתי אנשים מגיעים הביתה. לכל אחד יש בבית, יש אשתו ואחותו. לא רואים כלום, חושך גמור, זה כמו שהיה, זה אחרי ההתקפה של חיזבאללה, חושך גמור. אחד בעל אשתו ואחד בעל אחותו. אומר המערשו בדבר כזה, מה מיוחד בדבר הזה? אומר, הזדמן לכל אחד מה שרצה. מה אני השם? אתה יודע מה היסוד שם? אומר המערשו, זה אני השם. מה אני השם? אני יש לי את האשמה בדבר כזה. כל בן אדם הזדמן לו את מה שבאמת הוא רצה. נכון? בעיקרון, אף אחד לא רוצה את הדבר הזה. אתם זוכרים, לפני כמה שבועות דיברנו לגבי השיקור שמצא את הברז בתוך הפה שלו. הילדים שלו התביישו שאבא שלהם שיקור, לקחו אותו לבית הקברות, בינתיים עברו שם אנשים שהם מוכרים ינות, ופחדו שאולי בעיר יש מוכסים או משהו כזה, החביאו את הכל בבית הקברות, והוא פותח עיניים ורואה ברז פה, ברז פה, ושלט קברנה סוביניון וזה, שם את הפה פה, פותח, סוגר, שם את הפה במקום אחר, עושה סיבוב מכל הברזים, אחרי שלושה ימים מגיעים הילדים שלו, לפחות ייתן לו לחם, ראו אותו עם הצינור לתוך הפה שלו. אמרו, תגיד לי, מה קרה לך? הוא אומר, תדע לך, דבר כזה שיקרה, אין סיכוי. באמת, הסיכוי זה כזה נמוך. ובכל אופן, אתה רואה שמשמיים מגלגלים את זה לרע, כל שכן, משמיים מגלגלים את זה לטובה. קח את בילם, אומרת הגמרא לגבי בילם. כבר סיפרתי לכם פעם אחד, הרב גלינסקי כתב את זה בספר שלו, בן אדם מטייל ביחד עם הילדים שלו, בגן החיות, ומתקרבים לה, אתה יודע, תמיד האבא רוצה לראות את האריה ואת הנמר, והילדים רוצים לראות את הברווז ואת הקוף, זה כל הנפקמין. טוב, מתקרבים לכלוב של הקוף, ופתאום הקוף מתקרב לסורגים, מסתכל על האבא ואומר, מה שלומך, רביד? הוא אומר, ברוך השם, הכל בסדר. איזה ילדים חמודים, איפה הם לומדים? הקוף שואל אותו, אומר לו, לומדים, אתה יודע, תשבר, אני יודע, זה המנהל הוא רב קלינקוט, אומר, כן, אתה מדבר ביידיש? אומר, לא, אני לא יודע יידיש. והתחיל, תגיד לי, יקרה דבר כזה? בעבר הראשון, אם הקוף פותח את הפה ואומר, מה נשמע? אותו בן אדם זקוק להשפוז. נכון? אתה יודע, בארצות הברית עשו את הדבר הזה. הם אחד מדבר בטלפון, ולקחו פיל, משהו ענק, ושמו מאחורה איזה רמקול, והעמידו אותו מאחורי התא טלפון, היום אין תא טלפון, מהתא טלפון, והאדם מדבר, פתאום הוא שומע קול מאחורי ואומר, סליחה, כמה זמן לוקח לך לדבר? הוא מסתובב, ומי רואה, עומד, הכל ריק, רק פיל עומד לידו. אחד צוחק, אחד בוכה, אף אחד לא נשאר אותו דבר. בלעם, החבור אומרת לו, למה הקטע בי? הוא אומר, כי התלת בי. תגיד לי, אני הייתי מזמין את, איך קוראים לזה, של העולם? לא. סי גינס. הייתי באותו רגע מזמין את סי גינס, הוא, החבור מדבר. הוא מתחיל להתווכח איתו, הוא מתחיל להריב איתו בדבר כזה. תגיד לי, מה אתה מדבר עם הבן אדם הזה? אתה קולט שהחמור מדבר? אומר רבנו בחיי, לא. מרוב חפצו ללכת, לקח העניין בדרך תמות. אומר, רבותיי, הוא, במטרה שלו בראש יש רק דבר אחד, לקלל את עם ישראל. וואלה, כשהחמור ידבר, שהקוף יעשה סלטות באוויר, שהצרצר יקפוא, זה לא מעניין אותו. הוא, המטרה שלו זה לקלל את עם ישראל, ולהגיע לשם, הוא יגיע לשם בדרך המקסימלית ביותר. כמו שאתה יודע, יש הרבה פעמים שאני רוצה להיות שותף עם השיר. כשבן אדם שומע את זה, הוא צוחק. מה, אתה תהיה שותף איתי? מה זה, אני בן אדם עשיר ואתה בן אדם עני? איזה מין דבר כזה? תדע לך דבר כזה. בן אדם שרוצה ישועה והישועה מגיעה, מחכה לנס, הנס עובר ממשיך הלאה. הוא לא חי את הנס. כאן אנחנו מדברים לגבי בן אדם שחי את הנס. וזה בעצם מה שהגמרא אומרת בסוכה ממתת. אומר את זה הרב שח, זה העיר את זה ערך חשובה. כתוב, אנחנו אמרו, מה נבוא על הערים? רגלי מבשר, ואנחנו נאמר שם בת נדיב. מי זה בת נדיב? בני ישראל, אנחנו בני נדיב. מי זה נדיב? זה אברהם אבינו. מה המיוחד שאברהם אבינו נדיב? אומרת הגמרא שנדבה רוחו להכיר את השם. הוא נדבה רוחו להכיר את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אני לא בדיוק הבנתי, מה זה נדבה רוחו? הגמרא אומרת שם במקום שהוא ראה בירה דולקת. אומרת הגמרא, והוא אומר, רואה, השמש מגיעה בבוקר, הירח מגיע בלילה. אומרת, שמע, כל העסק מתעדכן מאוד יפה. תגיד לי, ממה זה נהיה? ממה זה נהיה הדבר כזה? חייב להיות ריבונו של עולם. חקר ואז נגלה לו לקדוש ברוך הוא. אז מה אתה אומר בת נדיב? מה זה בת נדיב? מה זה הנדיב הזה?
אלא תדעו לכם רבותיי, מה קורה למחשבות של הבן אדם, זה במחשבות של הבן אדם מתערבבים כל מיני, יש לי את קצת גאווה, קצת מה שנקרא, בן אדם דרכים שרוצה ללכת. עכשיו מי שיש לו, מי שיש לו נפש תאורה, הוא מקבל את המחשבה הנכונה. אבל מי שאין לו נפש תאורה, אז הוא תמיד מקבל את המחשבה העקומה. ולכן אותו דבר גם כן כאן. בעצם אצל אברהם אבינו ודאי שהוא חקר, אתה רצה לדעת אם יש הקדוש ברוך הוא בעולם או שאין. אבל מכיוון שהוא לא היה מעורבב, הוא היה מה שנקרא לשם שמיים בדבר כזה, הוא אומר במקרה כזה, הוא ידע שזה לא נעשה לבד, אז זאת אומרת, הוא לא מעין לקבל את המסקנות בגלל הטבעים הרעים שלו. הטבע שלו היה טהור, לכן הוא הגיע למסקנה הזאת. אבל למה? בגלל שהוא היה בן נדיב, נדבה ליבו לתן לקדוש ברוך הוא. הוא באמת רצה לתת לקדוש ברוך הוא את הדבר הזה. אותו דבר, לגבי בלעם עם החמור, תשמע, זה פלא, זה לא מסתדר, אבל חביבי, מה אני רוצה? אני רוצה לקלל את עם ישראל, זה בדרך, כל שאר הדברים, שום דבר לא יקבל. הגמרא שם אומרת לגבי השרים, הגיעו השרים, אומר הקדוש ברוך הוא, הם לא ילכו איתך. אז מה הוא שמע? הם לא ילכו איתי. אמר, זה חבר'ה, הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא ברמה שלי, אתם לא יכולים ללכת איתי ביחד. סליחה, מה אתה לא ברמה שלי? איתך? אני צריך מישהו יותר גדול. זה מה שההבנה שלו. הגמרא מספרת על איליש. נכון? נכון? יש גמרא בגיטין ממי, מספרת על איליש. איליש, הרי הוא נתפס בשבי, ביחד עם הבנות של שמואל. זה היה באותו תקופה של הבנות של שמואל. נתפס בשבי, ופתאום הגיע עורב, והעורב התחיל לעשות קוקוקו, לא יודע איך הוא עושה קוקוקו, משהו בכיוון, הכיוון נכון. אומרת הגמרא, הגמרא אומרת שהוא שואל, היה שם גוי שמבין בשפות, והוא שאל את הגוי מבין בשפות, תגיד לי, מה הוא אמר? הוא אמר, איליש ברח, איליש ברח. אומר לו, אני לא יכול לסמוך על העורב, אפשר לדלג עליו, לא מקבל עליי, עורב זה לא באדם ישראל. אחרי כמה זמן הוא חכה, מגיע יונה, וגם התחילה לעשות ציף ציף ציף. טוב, התחילה לעשות ציף ציף ציף, הוא אומר לו, נו, ובא עכשיו היונה אומרת, אומר, היונה אומרת, איליש ברח, איליש, עכשיו אני יכול לברוח. רגע, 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 רגע. שואל הרבי עקיבא, והגם מביא ראיה, שבעצם הבן אדם כן הבין את הרבי עקיבא במקום, אומר שהבן אדם כן הבין את השפה. אם הוא הבין את השפה, למה הוא סומך על הגב ולא מסמך את עצמו? אומר בגלל שהוא כל החיים שלו, מה הוא רצה? איליש ברח, איליש ברח. אם אני אשמע שהעורב אומר איליש ברח ושהיונה אומר איליש ברח, כנראה שאני רציתי לשמוע משהו כזה. יכול להיות שאני קיבלתי את הקונטרה לעצמי, ולכן אני חייב לשמוע מישהו אחר שאומר את הדבר הזה. איליש ברח, איליש ברח. וזה בעצם מה שכל בן אדם רוצה, הוא ישמע בכל מקום. בואו נספר לכם סיפור קטן. יש שתי חברים, אחד נקרא לו, אחד נקרא לו רוג'ר, ואחד נקרא לו ג'ו. רוג'ר, הם נולדו ביחד, גדלו ביחד בארצות הברית בניו יורק, כנראה שניו יורק הייתה קטנה, אתה יודע, ב-1920 ו-30, ורוג'ר נסע לטקסס, ושם הוא גדל בחווה, הכל שקט, הכל רגוע, וג'ו גר בניו יורק, פתח מסעדה מצליחה, ויש לו בית יפה, ורכב יפה, ונהג יפה, והכל יפה. והם מדברים ביניהם כל הזמן, ורוצים להיפגש אחד בדבר השני. טוב, ג'ו אומר לרוג'ר, שמע, אם אתה לא יכול לממן את הכרטיס, אני אשלם לך את הכרטיס. הוא אומר, לא, זה בסדר. אחרי, עברו כמה שנים, ורוג'ר מגיע לבקר אותו. מגיע לשדה תעופה לבקר אותו, הוא רואה, יש כאן רעש, אנשים מדברים, זזים וזה. הוא לא מבין, תגיד לי, מה הם רוצים? כל הרעש, אני רגיל לשקט ולהכל. טוב, הגיע למסעדה, ואז הם יצאו מהרכב, התחילו לטייל ברחובות, והוא שומע רעש של אנשים, אתה יודע, אתה לא יכול לעצור את הרעש הזה. ופתאום, הוא עוצר, ואומר לג'ו, יש כאן צרצר. ג'ו אומר לו, שהוא צרצר. וגם אם יש צרצר, איך אפשר לשמוע את הצרצר? אומר, יש כאן צרצר, אני שומע את הצרצר. אומר, יש לך איזה שמיעה מיוחדת? אומר, לא, הכל בסדר. הלך, חיפש, מסתבר שהיה שם, אתה מכיר, ליד המשרדים, יש את העציצים כאלה, ובתוך העציץ היה שם, הוא הוציא את הצרצר, הוא אומר לו, הנה יש הצרצר. אומר, לא ידעתי שיש כאן גם ציפורים. אז ג'ו אומר לו, יש כאן גם ציפורים? הוא אומר, תסתכל. פתאום הוא רואה שתי ציפורים במקום למקום. הוא אומר, וואלק, יש גם צרצרים, גם ציפורים? אומר, תגיד, יש לך כנראה
שמיעה לא נורמלית. אומר, לא, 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 אדוני, אין לי שמיעה לא נורמלית. כולם שומעים אותו דבר. אומר, אז למה אף אחד לא שומע? בוא אני אראה לך. הכניס את היד לכיס, הוציא חופן מלא מטבעות ועשה בלינג, פתאום כל המטבעות נופלים על הרצפה. כולם עוצרים? מסתכלים, איפה הכסף? אומר, כל אחד שומע את מה שהוא רוצה לשמוע. אתה רוצה לשמוע את זה, אתה תשמע את זה. אני שומע צרצרים וציפורים, וכל השאר שומעים את הכסף. אין מה לעשות. הסוד בדבר כזה זה הרצון. הקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא נעשה אדם. מה זה נעשה אדם? הקדוש ברוך הוא לא לבד, ביחד עם כולם, נעשה אדם. אומרת הגמרא, זה רק פתחון פה למינים, שכאילו יש עוד כמה נו. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שרוצה לטעות, יטעה. אם לא תערב עצמיות, תעבוד בשיפוט, אותו תורה יכולה להיות גם סם חיים וגם סם המוות. אותו תורה בדיוק. ולכן, בקוצק אנחנו אומרים שכל שיער, שבן אדם רוצה, הוא צריך שכל שערה בגוף שלו תרצה את הדבר הזה. ולכן, אומר בעל התורת הנפש, האדם יכול לא לעשות מה שרוצה ולעשות מה שאינו רוצה. העיקר זה משהו באמת מעניין אותו לעשות. שנזכה בעזרת השם לעשות את הדברים הנכונים, כי מה שדיברנו לפני השיעור, אנחנו באמת יכולים להיות בזמנים מאוד מאוד עדינים עכשיו. וצריך להתקרב לקדוש ברוך הוא. שיהיה לך שבת שלום.